שלום דניאל סוקאץ', מנכ"ל הקרן לישראל חדשה. שמי לירן ברוך, תושב חולון. נפצעתי בפעילות מבצעית במחנה פליטים קלנדיה והקרן החדשה פוגעת גם בי. הקרן לישראל חדשה תומכת במיליונים בארגון שוברים שתיקה שמכפיש את חיילי צה"ל בישראל ובעולם. מפיץ תעמולה שקרית נגד החיילים שלנו ומגביר את האנטישמיות בעולם. בזמן שאני איבדתי את הראייה בעיני השמאלית בגלל שלא רציתי לפגוע בחפים מפשע. פועל לארגון במימון שלכם וקורא לנו רוצחים. דניאל, אני פונה אליך ומבקש, תפסיקו לממן ארגונים שפועלים נגד חיילי צה"ל ונותנים רוח גבית לתנועת ה-BDS. לא יכול להיות שארגון פוליטי זר יפעל נגד החיילים של המדינה המארחת אותו. עזבו אותנו כבר!